ככה אני מתגעגעת. כשאני רואה את התמונות שלה, את הפנים שלה ככה, אני פשוט לא מצליחה לעכל שהיא איננה. שזה, את הסופיות, את ה... אין נדר, זה לא יכול להיות. ישבנו וחשבנו איך אנחנו רוצים להנציח אותה, להמשיך אותה, להמשיך את האור שלה. בקהילה ידענו שיש לנו אפשרות לבנות אולם שמחות, ואמרנו, וואו, כמו כפפה ליד, הרעיון, אולם שמחות, זה בהגדרה הדר. אז זכות גדולה היא לנו שאולם האירועים של הקהילה היקרה שלנו יקרא על שמה של הדר השם ייקום דמה. נוסיף עוד הדר לעולם. זה מדהים, זה השם שלה. זה פשוט מטורף שזה השם שלה. והיא כולה הדר פנימי וחיצוני. וזה שיהיה פה אולם שמחות על שמה, שכל מה שהוא עושה זה להרבות שמחה בעולם. בסוף מה שקרה זה שהם באו לגדוע חיים, זה המטרה שלהם. אנחנו באים להרבות חיים, וזה שכולם ירקדו פה וישמחו, אני באמת כל כך מתרגש מהדבר הזה, אני כל כך רוצה שיצליח. לרקוד כמו הדר, להשתגע כמו הדר. אני לא יודעת אם יש מישהו שיכול להיות כמוה, לא, אי אפשר לחכות. אבל האנרגיות שלה יהיו שם. אני אדמיין את הדר רוקדת בו. אני מדמיינת את החיוך הזורח שלה שיעיר את כל האולם. הרוח שלה תהיה שם. אני גם אני ארקוד בשבילה, אני ארקוד בשבילי ובשביל כולנו, כי אנחנו לא נפסיק. אנחנו נמשיך לחייך, אנחנו נמשיך לשמוח. אנחנו עם הנצח. אני קורא לכל חברי הקהילה שלנו, לכל החברים היקרים, לכל מוקירי זכרה של הדר, להיות שותפים במפעל הגדול הזה להנצחתה, לשמח אנשים שזקוקים מאוד לשמחה ולחיוך של הדר חושן.